שמי חיג'אזן אשעת, אני אחראי טיפול נמרץ ילדים בבית חולים רמב״ם. אני עובד במחלקה מזה 24 שנים, אחראי מזה שנתיים. לפני הלימודים שלי שיחקתי כדורגל באופן מקצועי. את האמת, כדורגל מאוד אהבתי, שחקתי קשר מרכזי. כל אלה שראו אותי אמרו שיש לי עתיד, אבל חוץ מה נגיד אבא שלי שאמר שלא יצא לך כלום מזה, אתה לא תתפרנס, אתה עדיף שתמצא לך משהו, תלמד משהו. את האמת, לפעמים אני חושב על סגירת מעגל, אני בתקופה האחרונה, בוא נגיד, נרשמתי לקורס מאמנים בתקווה אולי להתעסק באימון קבוצות נוער בכדורגל, דבר שאני רוצה להגשים.